היי כולם, אני שבי מ-Simply Talk Hebrew. היום אנחנו נדבר קצת על כל הפיצ'רים הקוליים, כן, אני מדברת עברית, כן, הפיצ'רים הקוליים שיש לנו פה בפודקאסט. וואו. פיצ'רים קולים בפודקאסט, איזה עברית, אוקיי. ואני רוצה להראות לכם איך להשתמש, כי יש הרבה דברים ממש ממש מגניבים, very cool, שאפשר להשתמש בהם, והרבה אנשים שואלים אותי, איפה הפלאש קארדס, איפה הטרנסקריפט, אף אחד לא שואל איפה הטרנסקריפט, זה אני חושבת שלא שואלים, אבל הטרנסקריפט מאוד חשוב, אז בואו נראה, אני רוצה להראות לכם. אוקיי, אז קודם כל, הנה הוידאו האחרון על ט"ו בשבט. קודם כל, אתם רואים משהו מאוד מעניין. יש פה כתוביות זה סאבטייטלס, יש פה כתוביות באנגלית, אבל אם אני עושה ככה, טאדאם, רואים רק גם את העברית וגם את האנגלית. זה ממש ממש מגניב, זה ממש קול, אוקיי? זה יכול להיות רק במחשב, אוקיי? אז אם אתם רואים כתוביות, סאבטייטלס, כתוביות באנגלית או בשפה אחרת, גם בצרפתית או בספרדית, לא משנה מה, ואתם רוצים לראות גם וגם, אז תראו במחשב, in the computer, ולא בטלפון. כי בטלפון זה הולך ככה, בסדר? אין מספיק מקום, there's not enough place, אין מספיק מקום בטלפון. אז זה דבר ראשון. אם אתם לא רוצים, וזה מאוד טוב, אם אתם לא רוצים לראות את הכתוביות פה, כתוב CC, בסדר? גם בטלפון, וטאדאם, אין כתוביות באנגלית, אוקיי? אז ה-CC ככה עושים. אוקיי, מה עוד יש לנו? זה הסאבטייטלס, הכתוביות. זה לוקח הרבה זמן לעשות, הרבה מאוד זמן. אוקיי, לזה קוראים description, תיאור בעברית, תיאור. תגידו אחריי, תיאור. ככה אומרים description, בסדר? in plural, תיאורים. descriptions, בסדר? אז זה התיאור, אבל מה שחשוב זה ללחוץ על more, בסדר? זה מאוד מאוד חשוב. בטלפון זה יהיה גם כתוב more, או אולי יש חץ, arrow, קטן מתחת לוידאו וצריך ללחוץ, בסדר? ואז יש לנו, כמו שאתם רואים, full text and translation plus flashcard below. אז בואו נראה מה יש לנו פה. יש לנו טרנסקריפט, הטרנסקריפט הוא גם בעברית וגם באנגלית, והוא נראה ככה. בסדר? אפשר להשתמש בטרנסקריפט להרבה מאוד דברים. קודם כל, לקריאה, בסדר? אין הרבה טקסטים בעברית שהם טקסטים שהם לא מאוד מאוד קשים, וגם שיש נקודות, vowels, בסדר? וגם שיש אנגלית ליד, אז אם יש מילה שאתם לא מכירים, אז זה ממש ממש טוב בשביל להתאמן, to practice, להתאמן על קריאה, ממש ממש טוב. עוד משהו שאולי אתם לא חשבתם על זה, אולי לא חשבתם על זה, זה אם אתם בעברית ברמה טובה, good level, אבל לא ממש ממש טובה, ואתם מרגישים שאתם צריכים את הסאבטייטלס באנגלית או בשפה שלכם, אז במקום לראות סאבטייטלס באנגלית, משהו ממש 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 טוב, זה תלמידה שלי, משה, מתה עלייך משה אמרה לי רעיון ממש ממש טוב, לפני הפודקאסט לקרוא את האנגלית, בסדר? ואז יש לכם קונטקסט, אתם יודעים מה הסיפור, ואז אפשר לראות את הפודקאסט בלי סאבטייטלס באנגלית, רק עם העברית, בסדר? זה ממש מגניב. אז יש כל מיני דברים שאפשר לעשות עם הטקסט הזה. בסדר, זה הדבר הראשון. דבר שני, flashcards, vocabulary from this episode, בסדר? אז ה-flashcards, אנשים שואלים אותי לפעמים, והם אומרים, למה אי אפשר לשמוע, למה אי אפשר לעשות ככה, הנה, flip, מסיבה, celebration, party, so on and so forth. ואנשים שואלים אותי, למה אי אפשר לשמוע, למה אי אפשר לעשות משחקים, והתשובה היא שאני עשיתי flashcards מאוד פשוטים, very simple, כדי שלא צריך חשבון זה account, לא צריך חשבון, וכולם בכל גיל יכולים להשתמש, וזה נורא קל, זה נורא פשוט. אבל אם אתם מכירים flashcards יותר טובים, שהם גם מאוד מאוד פשוטים, בבקשה תגידו לי, אני אשמח לעשות flashcards אחרים שיותר מעניין, אבל גם פה אפשר quiz, you see, אפשר spin the wheel, open the box, יש כל מיני דברים שאפשר לעשות עם ה-flashcards, אז זה נחמד, אפשר לנסות, אוקיי.
פיצ'ר חדש, טם טם טם, את זה הרבה אנשים ביקשו ואני גם חושבת שזה ממש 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 כדאי. List of words from the flashcards, ממש נחמד. אז יש לכם פה רשימה מסורת, tradition, חקלאות, agriculture, קורבן, sacrifice, so on and so forth, את כל המילים מהפלashcards, ואז אתם יכולים פשוט להדפיס, מה זה להדפיס? To print, בסדר? להדפיס ולחזור ממש מהר, בסדר? פה יש את הוידאו הכי חשוב, אני שמה את זה בכל וידאו כי אני רוצה שאתם תראו את זה, זה הכי חשוב, How to finally understand fast Hebrew, step by step practical guide, זה וידאו שמסביר איך להשתמש בפודקאסט, איך לראות את הפודקאסט ממש לא סתם פסיבי, אלא ממש בצורה הכי חכמה שיעזור לכם להתקדם, to move on forwards, בסדר? וזה טוב, our cozy online school, ופה יש את כל episodes שלנו, את כל הפרקים, בסדר? זה כל מה שיש בתיאור ואתם יכולים לראות ופה אפשר to support us on coffee. זה כל מה שיש בתיאור. דבר אחרון, מאוד מאוד חשוב, אפשר לשחק, to play, לשחק עם המהירות, בסדר? איך עושים את זה? עושים ככה, playback speed, בסדר? זה משחק עם המהירות, עם הספיד. עכשיו זה נורמלי, אבל אתם יכולים לעשות את זה קצת יותר לאט אם זה מדי מהר, או ולאט לאט לאט אולי אתם יכולים גם לעשות קצת יותר מהר. זה גם מאוד מאוד עוזר ועושה, אתם יכולים להשתמש בווידאו, בפודקאסט בצורה וריסטילית. טוב, היום אני משתמשת בהרבה מילים לועזיות. טוב חברים, אני מקווה שזה עזר, כיף שאתם פה, תודה על הכל ושיהיה לכם כמובן יום טוב, חיים טובים, בשורות טובות. ביי!